המטרה שלנו בסדרה של יוצר האדם זה לחשוף את האדם מאחורי היצירה. וכמובן, באספקט ולהסתכל בעיקר על הזווית החרדית. מעניין אותנו קצת לפגוש, לשמוע על יוצרים חרדים, על מה מוגדר יצירה. יש דבר כזה יצירה חרדית, אין דבר כזה. ובחרנו לפתוח את הסדרה בשיחת פתיחה עם דוקטור נועה לאה כהן, שכמעט כולם מכירים, אבל בשביל הפרוטוקול, דוקטור נועה לאה כהן היא אומנית, עוצרת, מבקרת וחוקרת אומנות יהודית עכשווית. בעצם, אם אני יודע נכון, המפגש שלך עם הגלריה התחיל במסגרת אחד המחקרים שעשית. כן. הדוקטורט. נכון. שהיה הגל הראשון של אומנים חוזרים בתשובה בישראל. אין על זה שום כתיבה. לא תמצא שום חומר בספרייה על זה. נאלצתי לחטט את רגליי ולמצוא את האומנים בעצמי פנים מול פנים, ואז הגעתי לגלריה שנוסדה על ידי ראשוני החוזרים בתשובה. נראה לי שחלק גדול ממה שאתה עושה עד היום זה לחטט רגליים ולחפש אומנים, חרדים בכל מיני תחומים. יש לנו גם על זה הרבה שיחות. כן. אבל יש לך פה בית, מצאת פה איזשהו בית, אני אשמח אם תספר לנו קצת על הבית שאנחנו מתארחים בו. וגם על התערוכה המדהימה שמוצגת פה עכשיו. נכון, זה באמת ככה שני ציפורים במכה אחת, מאוד מאוד מתרגשים, שגם ג'קי ירחי, האומן של התערוכה, נמצא פה עכשיו, אז יש ככה הזדמנות לראות את הצייר שמאחורי הקלעים, וכל הדברים שיש כאן בתערוכה הוא עשה אותם, מהרצפה ועד התקרה. אז ככה יש פה הזדמנות, וג'קי תגיד שלום. שלום, שלום. כן, הגיע אלינו במיוחד מנתניה. תצטרף אלינו, תספרנו טיפה קצת על מה אנחנו רואים. עד שאין לו הרבה הזדמנויות שנפגוש את האומנים עצמם. אני צריך להתקדם או להישאר? לא, אתה יכול, זה בסדר. נועה קובעת, נועה בעלת הבית. אני אשמח אבל לשמוע קצת על התערוכה. כן. אז רק אני אגיד בכמה מילים שהנה, גם הרעיון הזה של קומיקס, תערוכות קומיקס כל בין הזמנים, קראתי לזה קומיקס קייט, נולד בעצם מזה שיש פריחה מאוד מאוד גדולה של קומיקס חרדי, ויש לו מאפיינים לקומיקס החרדי הזה, והוא כובש היום את כל מדפי הספרים, ואם תלכו פה 2 מטר בגאולה או במלכי ישראל, או אין חנות ספרים בציבור החרדי שמכבדת את עצמה, שאין בה ספרי קומיקס. עכשיו, אם אתה שואל קומיקס חרדי או לא, אם אפשר לאפיין אותו, דווקא ג'קי ירחי הוא דוגמה מצוינת לאחד שמהלך בין הטיפות. וגם יש לו, הוא גם נמצא בבתים החרדים וגם נמצא בבתים הכלליים. והוא יודע את הניואנסים. בחוכמה רבה אני חושבת שזה דבר נפלא. אם אתה יכול להגיד את זה איזה מילה או 2. כן, בוא נגיד ככה, שברגע שאתה מתקשר מבחינת רגשית עם אותם האנשים שהולכים לקרוא את הספרים, אז כל הדבר הזה הוא די קל, מכיוון שאתה יודע מה הם מחפשים, אתה גם יודע מה יכול לפגוע, ואז אתה נותן להם. ויותר מזה, שברגע שאתה חושב שהילד הוא לא אידיוט, ברגע שאתה חושב שהילד הוא צריך לקבל את הטוב ביותר, אז האתגר שלך זה לנסות לשאוף לטוב ביותר כדי לתת לו את זה. זה לא רק עניין של מסירה, זה גם עניין שאתה לא יכול, יש לך איזו התחייבות מסוימת בזה שאתה כותב או מאייר או שניהם את הספר, מכיוון שאתה הולך לחדור לו במוח את כל הדברים האלו. לכן יש לך איזו התחייבות כזאת מאוד, מאוד חשובה, שלא לפספס. אז כשאתה בעצם עושה ספר לחברה החרדית, מה עומד לך בראש? העם היהודי. לא יודע מזה. את המילה חרדי קודם כל אני לא כל כך אוהב. זה כמו מפלגה שהוא בראשון פרק.
לא אוהב. צריך לקרוא. ובכל זאת. צריך בכל זאת לקרוא להם ככה. משמע, קודם כל אני בא מבית חרדי, אבל צריך להבין, אבל זה לא רק העולם של החרדי, מה לתת לעולם החרדי, לילד החרדי, ומה לתת גם לילד הלא חרדי. צריך לתת לו איכות, צריך לתת לו להימנע מלהראות לו דברים שהם יכולים לפגוע בו נפשית. תן לי דוגמה. לא משנה, אלימות יתר, או הדברים גם שהם יכולים להיות מוטעד, לא יודע, סתם להכניס איזה מכשיר פלאפון בסיפור שנמצא ב-1970, אין דבר כזה, וזה לא, הילד, מכיוון שהילד הוא לא בן אדם מטומטם, הוא הולך להיות מבוגר, וכדי להיות מבוגר ופיקח, וכשיהיה לו איזו מזוודה מלאה בדברים טובים, אתה צריך למלות אותה כשהוא ילד. לכן לא משנה אם הוא חרדי או ציוני דתי ציוני, או חפיפניק או חרדלניק או חילוני מוצר, או משיחיסט או אנטי משיחיסט, או לא יודע מה, זה לא משנה מי הוא. הדבר הראשון שהוא נשמה טהורה, שהוא נשמה טהורה שאתה לא יכול לקלקל אותו. אז לכן זה כל הזמן מאוד קשה לדעת האם פישלת או לא. זה הדבר היחיד. מצד אחד לחשוף אותו לחיים האמיתיים, ומצד שני לתת לו איזשהו יש לו זמן כדי להיכנס לחיים האמיתיים. זה כמו כאלו שמכניסים את הילד שלהם מול החדשות בגלל שהוא צריך ללמוד. לא. אם לילד לוקח כמה חודשים עד שהוא מתחיל ללכת על 2 ועד שהוא מתחיל לדבר, יש סיבה לזה. מכיוון שהגוף שלו ושהמוח שלו הם צריכים לאט לאט להיכנס לחיים. אז יש שלבים, אני לא בעד זה כמו כאלו שאומרים שלילד הוא צריך לדעת את הכל מההתחלה. לא, הוא צריך לדעת את הדבר שהוא צריך לדעת ולאט לאט ללמד אותו יותר ויותר. אבל בכל זאת, יש הבדל בין ספרים שעשית לציבור החרדי וספרים לציבור אחר? כן ולא. זאת אומרת, יש כל הזמן איזה גבול מסוים שאני לא חוצה. זה הגבול של הצניעות, הגבול של האלימות חינם. משתדל כל הזמן שאם יש איזה פיגוע או איזה משהו כזה, לא להראות אותו, אלא... יותר מדי ציורי. כן. לעקוף אותו, מכיוון אין צורך לזה. יש לנו מספיק בחיים כדי לראות את הדבר האמיתי. אבל בסופו של דבר, כן, יש את איזה גבול מסוים שהוא הצניעות. זה לא רק צניעות וסטימנטרי, זה גם צניעות בהתנהגות של האנשים, שזה מדובר על גבר או על אישה. אז זה לא משנה, כשהייתי לדוגמה באיזושהי תקופה הייתי עובד בשביל משרדי פרסום או בשביל הממשלה, או הצד של הממשלתיות. זאת אומרת שאפילו שהילדה לא הייתה ממש מבני ברק או מאלעד, אז בכל זאת לא הייתי לובשת אותה כמו שמדי פעם רואים בנתניה או ב... אבל יפה שציירת אותה, אנחנו יודעים שגם זה לפעמים יש בזה כל הדברים ניואנסים. זה גם לא קשור לדת. כן. זה קשור לנפש היהודית. זה נכון שזה הדת. בצורה יותר מדי, כאילו שלא רואים נשים בכלל ולא צעירים בכלל. פה זה כבר דיון אחר. היום יש איזה זרם כזה שדווקא בא מארצות הברית. שבעצם שם החסידים, יותר העולם היידיש, כן? לא הליטאי, אלא יותר החסידים, שהיום הם פשוט כבר לא רוצים שיש שום אישה בתוך הקומיקס. כאילו ילדות לפעמים. הם קיבלו איזה ביקורת של 1 או 2, אבל אני מאמין שזה יתאפס, מכיוון שברגע זאת אומרת שלצייר
את אימא של הבעל שם טוב, ברגע שהיא כמו שהיא יכולה להיות, אז זה בסדר גמור. זאת אומרת שלא צריך להתעלם מזה. לבעל שם טוב היה אימא, לחפץ חיים היה אימא. באמת? ואפילו משקע. לא, זה קיצוניות כזאת שיש באיזשהו מקום. שקי, מה הביא אותך לצייר דווקא לילדים החרדים? איך הגעת לזה? באופן מאוד טבעי. החיים עצמם? כן. לא, זה פנו אליך מאיזשהו פאבלישר, מאיזשהו מול או משהו כזה? לא, כבר מהבית ספר הייתי מצייר בשביל איזה עיתון ילדים שקראו לו קובץ חנה. שזה היה חב"ד מצרפת, ואז הייתי ממשיך. גדל בתוך בית. יש איזה יופי, אתה יודע, לצייר איזה צדיק כזה מאור פנים וזה. נכון שגיבור ריאל זה מאוד נחמד, אבל לא יודע, פתאום לשים איזה פנים על שמואל, אני. או הנה, על שאול. פה זה שמואל, זה יותר זה שמואל? אוקיי, לא, נכון. ברור זה שמואל. זה בעצם איך שאני, סליחה, מדמיין. שאני רואה אותו, אבל זה... כן. תודה רבה ג'קי. ושאלה אחרונה, ואולי גם אפשר שתחזיר אותנו ישר לנועה, מה הופך בעיניך ציור לאומנות? מה הופך קומיקס שאנחנו יודעים שיש גם לאומנות אמיתית ברמה שבאמת כולם מחזרים אחריך? עניין מסחרי, לא? לא? לא. אני לא חושב. האמת היא שעד היום אני לא מבין מה זה אומנות. אז הבאנו. זה סוג של תקשורת אולי, אבל להגיד לך שפה זה אומנות ופה זה לא אומנות, לא יודע. אני חושב שאם אתה נותן מספיק ממך, זה כבר אומנות. אם אתה מאמין בזה, ואם אתה נותן מעצמך, ובלי לחשוב על כמה תרוויח, ואם זה יצליח, האם הם יאהבו. תן את עצמך. תן. טוב, זו הגדרה נהדרת לאומנות. אמונה ואומנות. זה בעצם זה אותם אנשים שיגידו לך שזה האומנות. אבל לא אתה. כשאמרנו לפני זה, שבעצם כשאתה מייצר, כל עוד שזה אצלך, זה שלך. אבל ברגע שאתה מפיץ את זה, או בתערוכה, או בהדפסה, או לא יודע מה, באיזשהו מדיום, באיזשהו מדיה, אז זה כבר לא שלך. כל אחד לוקח את זה אליו, כל אחד נותן את הגרסה שלו ממה שהוא חושב, וגם כל אחד יחליט אם זה אומנות או לא אומנות, אבל אתה, זה כמו להגיד לעצמי איזה בן אדם גדול אני. תודה ג'קי. גם אומן וגם ענב. תקשיבו, זה האומנות. תודה רבה. יש לך דרך ארוכה, תודה. תודה על הכישרון שלך, שהחלקת את זה. באומנות. ובשביל שאלות קשות באמת, כמובן, תודה ג'קי. אל תעשה לי קשה מדי, אני לא מפוקסת. אז לשאלות קשות הבאנו פה את אשת המקצוע המובילה במגזר בתחום האומנות. נועה, מה הופך יצירה לאומנות? בעינייך, בואו נצמצם את השאלה. יש... בסוף את עובדת כיוצרת, כלקטורית. את בוחרת מה ייכנס, מה לא, את בעצם שומרת סף, ואת מעמידה איזשהו רף מסוים, ודיברנו גם כמה פעמים אצלנו לדבר על כמה חשוב הרף המקצועי הזה וגם התבנית מסביב. זאת אומרת, באמת, יש משמעות גם כן, לא להגיד שכל דבר הוא אומנות, כי יהיה לזה מחיר, כי אז כלום לא יהיה באמת אומנות. מה הרף שאת שמה? מה את רואה? איפה המקום שאת עובדת בעצמך? זה יצירה שאני מגדירה אותה כאומנות, אני אתן לה במה בגלריה, וזה משהו שבעיניי הוא לא. אחרי זה נגיע לשאלה, ומה הופך את זה לאומנות חרדית.
שזה כבר יהיה בכלל למטיבי לא, לכת. זה ממש מטיבי לכת, כי גם כשאני הייתי באוניברסיטה והייתי סטודנטית נצחית, השאלה הכי גדולה והכי קשה שהייתה, ולא פוצחה לדעתי, יחידה שעדיין לא פוצחה, זה מהי אומנות יהודית. אחר כך חרדית, אבל מהי אומנות יהודית, וממש לא היה לזה תשובה אחת מכרעת. קטונתי גם אני מלהגיד את זה, אבל אין ספק שגבולות האומנות נפרצו בפוסט מודרנה. היום כמעט ואין משהו שלא נחשב כאומנות. דווקא בציבור החרדי עוד מחזיקים באג'נדות הקלאסיות, המקובלות, כן? ואני יכולה לראות הרבה מהציבור החרדי שיכנסו פה ויגידו, אני יכול לעשות את זה. מה? את תולה דבר כזה? זה נקרא אומנות. עוד פה אני יכולה לשמוע את ההערות האלה שכבר, מה שנקרא, הם old fashion, יש תמיד איזה גאפ כזה של 20 שנה. אין לי תשובה ממש ככה מוחלטת לחלוטין, אין ספק שזה גם נובע הרבה מהטעם האישי שלי ומעוד דברים נוספים. אבל הרבה פעמים מה שאני רואה לנגד עיניי זה גם מה יישאר אחר כך, מה יישאר לדורות הבאים, משהו שנותן איזשהו חיוניות כזאת שגם יהיה אפשר לדבר עליה אחר כך. והיא גם הרבה פעמים מאפיינת תקופה או מאפיינת דור. זאת הראייה שאני, מעניינת אותי הרבה פעמים. גם ג'קי למשל, כדוגמה, הוא כבר הלך, לא נגיד שפחו בפניו, אבל אני חושבת שהוא תקע יתד והיה חלוץ מאוד רציני בקומיקס גם החרדי וגם הכללי בישראל. ולכן ראיתי לנכון באמת, האמת שרציתי גם להראות איזה רטרוספקטיבה, אבל הוא אפילו לא הביא לי את הדברים הישנים שלו. גם לראות תהליך וגם לראות מה קורה עם השנים. אני רואה את האומנות הרבה פעמים כדרך שדרכו אפשר לראות את התרבות של בני אדם. זה כמו שהיום אנחנו נלך למוזיאונים, או אפילו, לא יודעת, בחודשיים האחרונים, הייתה התרגשות גדולה בישראל שמצאו איזו טבעת עתיקה מלפני 2000 שנה, או איזו מראה עתיקה. עכשיו היום אנחנו נדבר על מראות, שאל אותי מה זה שום דבר, אבל המראה הזאת בעוד 2000 שנה היא נכס. פתאום אנחנו רואים, הם היו מסתכלים במראות, הם השקיעו בלהכין כאלה מראות מאותרות או טבעות כאלה. זה מעניין, כאילו, כל זה נקרא באמת תרבות חומרית בהרבה מובנים. זאת אומרת, אם ג'קי דיבר על האומנות, זה משהו שאנשים מעריכים אותו ונותנים ליוקרה, ומאמינים בו. מה שמאמינים בו הוא אומנות. את מדברת גם על איזשהו סוג של להשאיר שריטה על מרחבי הזמן, זאת אומרת, שיש לו גם משמעות הלאה, שאנשים באמת יראו בו עניין גם ל-long time, ולא איזה משהו שהוא היה אפיזודה חולפת. כן. כן, ממש ככה, וגם אתה רואה את זה אתה רואה את זה בהיסטוריה האנושית. אתה רואה את זה כי יש המון ארכיאולוגיה, שלא הייתי מגדיר כאומנות. אם מצאנו מראה מנחוש, נגידו וואו, איזה מדהים, איזה טכנולוגיות היה להם בזמנו, איך רמת הבהיקות של זה מול רמה של מראה היום, אנחנו נלמד מזה המון. אבל האם זה יהיה בהכרח אומנות? לא יודע, אבל אם איזה סריטה כלשהי, איזה איתור, נגיד וואלה, זה באו לסמל משהו, באו להראות משהו, זה בא להם צורך מסוים ביופי. כן, זה יעבור איזה מישור. זה א' ב' של מוזיאון היום, זאת אומרת, אתה מתחיל משם. משמעות, אנחנו רוצים לראות קצת משמעות. כן, זה המשמעות, אתה רואה שהאדם השקיע מהזמן שלו, בשביל לעשות דברים שהם מעבר לפונקציונלי ומעבר להישרדות הנשמה. ובעצם הנשמה צריכה את זה בהרבה מובנים, היא זקוקה לשאר רוח הזה, כדי להיזכר בעצם שהיא לא רק שייכת לכאן ולעכשיו. ככה אני באמת רואה את האומנות בהרבה מובנים. זה גם הגדרה שאני מאוד מתחבר אליה, שבעצם אומנות זה משהו שצריך לגוע בך בנשמה. וקצת מחבר אותנו לנשגב, אלא כן. מעבר. לא קצת. לא רק משהו שראינו אותו ועבר לידינו.
זה לא קצת, לדעתי זה שורש העניין. וזה לא סתם שהאומנות באמת התחילה מהדת. כן, היום זה נראה שאומנות, לעשות אומנות, להיות אומן, זה להיות פרובוקטיבי, לשחוט פרות קדושות, ולערער על כל מוסכמה כזו או אחרת. וכשלמעשה אנחנו רואים לאורך ההיסטוריה שהאומנות צעדה בד בבד עם החוש הדתי. היצירה היא הלכה. מדברת על התקופות שהציירים והפסלים עבדו בעצם אצל הכנסיות, אצל המלכים ועשו יצירות נוצריות. עוד קודם לכן, בפרה-היסטוריה. רוג'ו מלהירי, נגיד, יש לנו את זה ברמת הגולן, משהו פרה-היסטוריה שאף אחד לא מבין מהו. איזשהו דגם שעד היום חוקרים מרותקים ממנו. אומרים, מה זה, מאיפה זה, למה? ומה החלק הדתי שלו? ככל הנראה, ההשערה היא באמת שזה איזשהו מבנה, אולי מבנה אסטרולוגי, כוכבים וכדומה, זאת אומרת, יש כמה... יש גם כזה בירושלים, בקריית מנחם. וואו. מצאו את זה, תודה, מה? הוא היה מתנס, ולא מזמן מצאו את זה. יפה. אז כן, הנה, יש לנו גם משהו מקומי כזה. פה אתה לוקח כפית, מגרד. רק שכבות אנחנו בירושלים. כל העולם עבר פה. כן, מעניין מה גילו כשבנו פה את המקלט הזה. זאת אומרת, אבל שיש לנו בעצם רף דרישה מסוים, מה אנחנו נסכים כבני אדם אפילו, ובטח כלקטורית, מה נחשב אמנות, מה לא. אוקיי, אז בואו נלך שלב אחד קדימה. ברור לי שזה מורכב, ומעד היום אנחנו במשך מקום המדינה לא הצלחנו להגדיר מיהו יהודי, אז אני בטוח שגם ההגדרה מיהו חרדי היא הגדרה מורכבת. רק בשביל מי שיצפה בדורות הבאים בשיחה שלנו, היום המדינה למשל מאוד מסתבכת בלהגדיר חרדי, עד שבנו איזשהו תבחין די מורכב, זאת אומרת כמעט כל פרמטר שניסו לא באמת הצליחו, זה מגיע לרמות ביזריות, זאת אומרת של 6 סימנים וצריך לפחות 2 מתוכם, או כל מיני אזורי מיקוד, אבל בסופו של דבר, בתורה, כן. אני אחלוק איתך סוד מסחרי שלי, ההגדרה שלי למי הוא חרדי, אוקיי? זה פטנט רשום. ההגדרה שלי מי הוא חרדי, חרדי זה אדם שאומר על אחר שהוא לא חרדי. כן. תבדקי את זה, זה מחזיק. אולי גם על ישראלי אגב, או לפחות על ציוני. אומרים את זה על יהודי, שתמיד אם הוא יהיה באי שומם ויהיה תמיד בבית כנסת שהוא לא ייכנס אליו. לכן בונים שלושה. כן. אבל בסופו של דבר, אנחנו בדרך כלל, ברוב המקרים, נדע לזהות חרדי כשנראה אחד כזה. כן. וכמובן שיהיה מישהו שיגיד שהוא לא חרדי, זה בסדר גמור. כן. אז השאלה שלי זה איפה את מגדירה, או לפחות מציבה את הרף, מה נחשב אומנות חרדית. אני כן אשתף בעוד משהו, שכשהקמנו בזמנות המגזין של קו 400, וניסינו למצוא הגדרות, אמרנו הגדרה שלפחות היוצר של החרדי, או שהנמען של החרדי, או שמדברת על תופעה חרדית, אבל שיהיה פה איזה משהו. ושוב חזרנו להגדרה סגורה. אז הספיק לך אחד משלושתם? או 2 משלושתם? או שצריך 2, זהו. איך את מגדירה יצירה חרדית? אני רואה באמת את זה באמת כעניין סוציולוגי. בעיקר, כמו שיש יצירה של, אני זוכרת שבאוניברסיטה למדנו על כל פחות או יותר תרבות שאתה יכול לחלום עליה, אוקיינית, מסופוטמית, כן, וזה הגיע לאחר האחר, עכשיו זה היה מאוד מאוד באופנה, אז אני רואה את זה, מה, אתה תשאל עכשיו האם הוא היה מסופוטמי באמת, או שהוא באמת עבר מארם נהריים לא יודעת, לחרן. האם זה נחשב אומנות כזאת או לא? אז כבר לא נשאלת השאלה הזאת, זאת אומרת, פחות או יותר זה, אני רואה את זה כעניין סוציולוגי, אני לא אבדוק למי הוא הצביע בבחירות, כן? אבל אני רואה את זה כעניין סוציולוגי ואתני, ילידי בהרבה מובנים. כן, אנחנו מאפיינים פה, כמו שיש אמנות הינדית ואינדיאנית.
זאת אומרת, את לא תחפשי את המקור של האומנות אם היא הגיעה ממקור יהודי, אם יש בה מלא פסוקים, או משהו כזה, אלא את הנוכחות שלה היום בתוך שדה החרדי, או בתוך איזשהו... כן, וגם את ההזדהות שלה, את ההשתייכות שלה, של הבן אדם, וגם את ההקשר הסביבתי. וגם אפשר לומר רק שנייה אחת. לא, זה ברור לי שזו הגדרה מאוד מורכבת. לא, כשגם חרדים בעצמם הם לא רק שחור לבן, זה היה אחת התערוכות המכוננות במוזיאון ישראל, זה מה שרציתי להגיד. זאת אומרת, בגלל שגם ההגדרה לחרדיות עצמה כך מורכבת, אז כמעט כל דבר ייכנס ככה או אחרת בתוך ההגדרה הזאת של... לא כל דבר, אבל בהחלט יש מנעד רחב, לא כל דבר. אז מה הדברים שתחפשי לצורך העניין להביא לגלריית המקלט? טוב, דבר ראשון, גלריית המקלט, אמנם היא הגלריה הראשונה בשכונה חרדית, אבל אני לא מציגה פה רק אומנות חרדית, ממש לא. כאן קורה מפגש, חשוב לי לציין, קוראים פה מפגשים. בין אומנים ממגזרים שונים, אבל אומנות טובה. חשוב לי לציין את זה. וקהל, כן, בהחלט. רוב הקהל פה הוא קהל חרדי בסופו של דבר? או קהל שבא לצרוך אומנות יותר? זו שאלה טובה, תסתכל פה עכשיו. אני לא יודע שייך את כולם פה. כן. אפילו לי זה מסובך. נכון. אז לא, אז אני לא שואלת את השאלה, האמת היא ש... אני תמיד אומרת שהגלריה עובדת... עשיתי יצירת אומנות, אבל גרמת לכולם לבדוק אחד את השני. הייתי שואל שאלה באמת, אפשר? רק אני אסיים את המשפט, אני אומרת, אני מתייחסת לגלריה, קהלי היעד של הגלריה הם פועלים באופן דו-כיווני, זאת אומרת מצד אחד חשוב לי באמת לתת במה, לתת קול, לתת מקום לאומנים חרדים שהרבה פעמים אני כסוכנת תרבות וסוכנת סף, אני יודעת שהם לא מצליחים לעבור אותו, יש תקרת זכוכית. תקרת זכוכית יכולה להיות כפולה, היא יכולה להיות הן מצד האומן עצמו שלא מבין את המשחק, ויש כאן משחק, יש פה כללי משחק, יש פה קודים, כמה שיגידו שהאומנות היא פתוחה לחלוטין. העולם המסחרי של האומנות. כן, לא רק העולם המסחרי, גם העולם מגדלי השן של האומנות, או התפיסה שלהם, כמה שיגידו שהכל, שבאומנות אין דבר כזה שאין דבר כזה, או whatever, זה לא נכון בפועל. בשטח, בהחלט יש כל מיני חומות שקופות ותקרות זכוכית, אין ספק. אבל מצד שני, המטרה שלנו היא גם לחשוף את האומנות לקהל החרדי, אומנות כללית לקהל החרדי, כי הקהל החרדי לא מקבל, זאת אומרת, עולם התרבות הישראלית לא מותאם מהרבה בחינות לקהל חרדי. ג'קי דיבר על זה הן מבחינה נשמתית או אידיאולוגית או אפילו טכנית, כן? איך הוא מלביש את הנשים או לא מלביש את הנשים, כן? אז נוצר איזשהו פער, איזשהו נתק, שבעצם עולם האמנות ועולם החרדי לא תמיד נפגשים. ואני חושבת שפה זה הייחודיות של הגלריה הזאת, שהיא באמת בין הראשונים בארץ, שניסתה לעשות את החיבור הזה, ואת התמהיל. אבל כמו שאתה אומר, תמיד יהיה, זה תמיד נתון לפרשנויות. רוצה לשאול משהו. האמת, כאילו, תראה, באמת אני מסתכל ואין חרדים. למה? יום חמישי מתכוננים לשבת. והמקום עצמו הוא חרדי. צריך להיות פה מלא. כאילו... היה פה קודם כמה... היו פה. היו כמה דוגמאות. זה חלק מהעניין של חינוך. של חינוך. אין מספיק מעורבות לדעת. לא מעניין אותם. אז אני רוצה לנסח את זה באמת בשאלה. התורה שלנו היא כל כך יפה, כל כך הרבה נושאים, רק אתה קורא בכל מיני, כל הדימויים ודמיונות והכל שם, כמו שג'קי... אז אתה חושב שבחרדים, בגזר החרדי יש פחות צריכת אומנות? החרדים פחות מחפשים אומנות, פחות מתעסקים עם זה? אני חושב שזה הכל בחינוך ובישיבה או בבית מדרש, אומרים להם, שבו ותלמדו,
ובאמת, כמו שנועה אמרה, זה כל הקטע פה הוא בכלל לא אם אתה צייר טוב או אתה לא צייר טוב, או אתה פסל טוב או לא פסל טוב, זה קטע אחר לגמרי אצלנו. גם בבית הספר. ממש קטע אחר. קטע ממש לא בסדר. אז דיברתם על חינוך, אבל בסופו של דבר... אני לדעתי, אני אומר את זה, אני לא יודע כן. מה האמת. הלוואי, היו הרבה שעוסקים בזה, וכי לפעמים יצירת תמונה אחת שווה 1,000 מילים, ומה שאחד יכול להביא תמונה, טוב, אז נחזור למומחית. מדברים נועה. שאני לא מגיע כן. אליהם. כן. מה את חושבת? בטוח זה. כן. את חושבת שזה באמת, הציבור החרדי הוא באמת מאחור, או פחות נחשף, פחות מתעניין בשדה האומנות? כן, חד משמעית. למרות שאני לא חושבת עדיין, אני חושבת ששדה... אני מסכימה עם דברים שנאמרו פה מהבחינה הזאת שבתורה וביהדות יש חשיבה ויזואלית ודימויית וספרותית ואומנותית מאוד מאוד חזקה, וזה מדהים שהמקורות שלנו הם מלאים בזה, ובאמת יש איזשהו גאפ, איזשהו פער בין איך שהציבור החרדי חווה את המקורות שלו עצמו. בהרבה מובנים, ואני חושבת, החזון האידיאלי, כן, אבל אני חושבת שאנחנו עדיין רחוקים ממנו, למרות שיש איזה סוג של רנסנס, וככה איזו התפתחות לאט לאט בחברה החרדית לאומנות, אני חושבת שעדיין אנחנו על סיפו של המעיין, ועוד לא הגענו באמת להבין את המקורות העמוקים של זה, זה רק אנחנו מה שנקרא מגרדים את השטח, שצריך את זה כנראה, מבחינה סוציולוגית, צריך את הזמן הזה של ההיכרות, של ההשתפשפות, של בכלל להבין את המשחק, אבל אני חושבת שאנחנו רק עדיין עומדים בשער, ויקח עוד דור, ועוד עבודה ועמל, עד שבעצם נוכל לעשות את החיבור היותר עמוק של האומנות, גם היהודית, והאומנות בכלל, מה המשמעות שלה כאן בעולם הזה. זאת אומרת שבאיזשהו מקום אנחנו מצפים שהאומנות תעזור לנו גם לפרש את החיים שלנו היום, לעזור לנו לאבד דברים, לעזור לנו להתמודד עם דברים, לעזור לנו להבין דברים, אבל באיזשהו מקום גם תעזור לנו להבין את הרקע הסימבולי שלנו, את ההיסטוריה שלנו, את הערכים שאנחנו יושבים עליהם, אולי אפילו במובן היהודי, אבל בטח במובן החרדי. כן, בהחלט, הארכיטיפים. ואת זה כאילו באיזשהו מקום החרדים מפספסים, אולי כי החרדים בוחרים לעשות את זה בדרכים אחרות. זאת אומרת, בצורות יותר רציונליות, או בצורות יותר, בשפה תורנית יותר, ולא בשפה של... כן. יש איזו החלטה מודעת כזאת לא להיכנס לתחום הזה? אני חושבת שהיא אולי גם אפשר להגיד קצת גלותית, בהרבה מובנים. יש לנו ספרות ענפה של ספרי ילדים, בעיניי מדהימה, וכל מה שקשור במילה, אנחנו יהודים מעריצים את המילים, פעם ספר, יש ספרות של ילדים ענפה, איורים מקסימים, ויש גם כמובן פריחה עצומה בקרב האומנים החרדים ששרים. כאילו, יש, פשוט התמונות, כאילו, הצד הוויזואלי הוא פחות, כי גם התמונה שלו, גם תמונה של מחיר. אני חושבת שיש יותר לראות. מעניין. יש מספרית, רגע, אני רוצה לענות, יש מספרית, אני מסכימה איתך, מספרית יש, אבל צריך לרדת לעומק של האיכות. זה הולך ומשתבח, אבל זה לוקח, אני רואה את זה שזה לוקח זמן. זאת אומרת, שהתוכן שלהם הוא, ברגע שזה תוכן ממקורות, אז כאילו... כן, רק שגם אני רומז בעדינות ונועה כלקטורית ועוצרת אומרת את זה בפורש, אני חושב ששנינו מסכימים שיש איזשהו רף למה נחשב אומנות. אני חושב שאפילו ג'קי הסכים לזה בשום מקום, אמר צריך להשקיע בזה מספיק. זאת אומרת, אני לצורך אני מכיר את העשייה בתחום הספרות, שהוצאות לאור לוקחות סופרת, או כותבת, אומרים לה תקשיבי, תעשה לנו ספר בחפלפ מהר, כי אנחנו רוצים במבצעים של 9.90 לחגים הקרובים למכור את זה, שיהיה לנו מקדם מחירות. יש קטע מינימום זמן הנדרש, פורמט די קבוע, העיקר איזה סיפור עלילה מינימלי, זה לא אמנות. לא תמיד יש עריכת לשון. אנחנו לא לקבל את זה כלום, אפילו לפעמים זה יוצא כאילו ממש חצי גרסה. יש את זה אפילו איזשהו כינוי שם בהוצאות, זאת אומרת איזשהו ספר זבל כזה, למלות על הזה. ואני שומע פה טענה מאוד מעניינת, שאני אשמח באמת שנבחן אותה,
זאת אומרת שהאומנות החרדית לאורך השנים התפתחה ממצב של מילים, שבאמת שהיה כתוב, עם הספר, שזה הכינוי המיתולוגי שלנו, לעולם השירה, שהוא דווקא תופעה יחסית, כולן שירת הלוויים הקדומה, אבל תופעה יחסית חדשה, בטח עד שהציבור החרדי או האורתודוקסי הסכים לרדת מעולם החזנות ולהיפתח לעוד ז'אנרים. קרליבך כבר הוא מסכים כבר למה שגם היה מוקצר. אבל היום כבר יש תרבות שירה רחבה מאוד, עברו כבר אפילו את ז'אנר הפופ והרוק, ועברו כבר לשירי רגש ומילים עצמאיות, תופעות שלא היו קורות בעבר, שי ריבו וכולי, זה דברים, עקיבא, המון אומנים נהדרים ומוכשרים. והיום באיזשהו מקום אנחנו מדברים גם כן על התקדמות הלאה, משהו יותר, גם בתחום הקומיקסים, אני רואה גם פריחה אדירה מאוד בתחום השירה. זאת אומרת שזו תופעה שהייתה תמיד איפשהו ברקע, אבל עכשיו יש פיצוץ מטורף, הנה, יש לך פה את המגזין. נכון, כל שירת תשובה, והבאתי את זה באמת בהקשר הזה, כי אני חושבת שהרבה מהשינוי שאתה מדבר עליו, אנחנו חייבים לתנועת התשובה. וזה לא הרבה פעמים זוכרים, מה שנקרא את חסד נעורך, וצריך להגיד דבר בשם אומרו. והרבה מהשינויים שאנחנו חווים פה בתוך האומנות בחברה החרדית, קשורה לאנשים שהיו בשתי הקצוות, והצליחו לחבר ביניהם. וזה אנשי התשובה, והרבה מהם גם שילמו מחיר כבד על העניין הזה. באופן כללי, האומנים משלמים מחיר כבד על הבחירה הזאת. נכון. זה נכון, אבל עוד יותר כשאתה צריך לעשות את המעבר הזה, ויש הרבה מורים בחברה, נגיד המורים לאומנות בחברה החרדית, שהם חוזרים בתשובה והם הביאו את האומנות לתוך הקהילה הזאת, אם בחוגים ואם במורים במוסדות שהוקמו וממשיכים להיות מוקמים. הם נושאים בתוכם גם את הקונפליקט הזה, כי הדברים שאתה הזכרת עכשיו, הז'אנרים וכל זה, אי אפשר להתכחש שהם באים מהעולם הכללי. אין דבר, אני לא חושבת שיש ז'אנר שאני יכולה להגיד שהוא ממש חרדי. חזנות. חזנות. גם זה לקוח לקוח מהאופרות, מכל הלפני. באמת האופרה לקחה מהחזנות. כן. הרבה. יש שם הם הולכים בימי שישי לבתי כנסת לשמוע חזנים. כי את הכוח נוצאים יותר טוב. והרבה חזנים הפכו להיות הנחיות. כן, זאת אומרת יש פה איזשהו, אני גם חשבתי לעצמי הרבה, מה בעצם יגדיר חיפשתי הרבה שנים בעצם את הדבר היהודי הזה, האמיתי הזה, האותנטי, ואני לא בטוחה שיש אותו. ואת אומרת, בסוף זה סוציולוגי, זאת אומרת, אומן חרדי שביצע שיר פופ, זה שיר חרדי. גם אם הוא גייר לצורך, זה לא בהכרח המקורות כן, חד משמעית זה סוציולוגית, אבל יש כן משהו מיוחד לנו כאומנים, בוא נגיד יהודים, שאנחנו מכניסים לתוך האומנות, שאין אותו בעולם הכללי. עכשיו במיוחד בעידן הפוסט-מודרני שהכל ככה ללא שום, מנסה, כן, להיות ללא שום מגבלה או ללא שום גבולות, הרי שאני חושבת שלהיות אומן יהודי זה לדעת איך לעשות אומנות בתוך הגבולות. ולהכיר בזה, כן, אנחנו גם חיים בתוך העולם הזה, אנחנו עדיין, כוח הכובד עם כל הרצון להיות חופשי, כוח הכובד משפיע עלינו, בסדר, אז נטוס בסוף לירח, כן, ונתחיל לרחף, אבל אין, אנחנו בתוך הטבע, בתוך החוקים, ואני חושבת שלהקשיב לחוקים האלה ולהיות רגישים אליהם, ולתת להם ביטוי באומנות, זה אני חושבת איזושהי ייחודיות של האומנות היהודית. הנכונות להיכנע בפני חוקים שהם גדולים מאיתנו. כן. שזה את לא מוצאת נגיד ביצירה נוצרית, מוסלמית, או שזה מקומות יותר מורכבים לנו להכיר אותם. נוצרית ומוסלמית הם גם תחת איזשהו קורפוס של חוקים או איזה קאנון, אבל בפוסט מודרני שמנסה להיות ככה ללא שום תכתיב, אני חושבת שבזה זה שונה. זאת אפילו היכולת לייצר יצירה חילונית,
שמוכתבת על ידי חוקים, על ידי קודקס חוקים תיאולוגי כזה. זה מעניין, לא חשבתי על זה. זו שאלה טובה, זה נשמע כמו האם הקדוש ברוך הוא יכול לברוא אבן ש... אוקיי, לא נסתבך יותר מדי. באמנות אפשר לעשות הכל. אם מדמיינים משהו, מה שעכשיו אמרתם, אז אפשר לעשות את זה, ביצירה אפשר להכניס כל דבר, אם זה חזותי, כן? מה זה כל דבר? אבל הדבר הראשון, הדבר המרכזי שאני נתקלת בו כשאני כסוכנת תרבות באמת בחברה החרדית, זה הנושא של שבת. שבת זה אישו. שבת מצד אחד זה מקור הברכה, זה מקור ההשראה, אני מרגישה את זה מאוד מאוד חזק, ומצד שני, אתה צריך לשים את עצמך בצד ביום הזה, אתה לא כותב, אתה לא מצייר, מגיע לך מלא השראה, ואתה צריך להיות באיזשהו הולד, מושבת, כן, ולקבל את זה, ומה שנשאר אחר כך, אתה מביא את זה הלאה. אבל זה מקום שאתה בדיוק ההפך מלהיות יוצר ומלהיות פעיל, אתה נדרש פה, ממש יום בשבוע זה הרבה להיות פסיבי, ויש לנו גם עוד מלא חגים, ותשעה באב, ותשעת הימים, ולא מצרים, ולא זה, ולא חו. יש כל כך הרבה על הרצף השנה שאתה מתמודד איתו כיוצר. כן, אבל זה פסיביות בעצם מעשייה פיזית, שמחייב אותנו להיות מאוד אקטיביים בעשייה הפנימית שלנו. זאת אומרת, נכון. זה מפנה את העשייה פנימה במקום החוצה. אבל היא אתגר. היא מהווה אתגר. את נתקלת ביצירות שעוסקות באתגר הזה? האמת שלא. לא זכור לי דבר כזה. זאת אומרת, יש יצירות שמתעסקות בשבת, כן. אבל ספציפית בנקודה הזאת, אני לא... אז בואו נדבר על יצירה חרדית במובן הפרקטי שלה, אוקיי? יצא לי כמה פעמים להגיע לפה ולהיות מופתע. כן. ניסינו לבדוק ולהגיע לכמה הגדרות באמת מה זה אומן חרדי ומה משנה את אומן החרדי והשקפה של אומן חרדי. אני לא הייתי קודם כל לא הייתי שמה את המושג חרדי, אלא בן אדם מאמין, העולם האמוני של אדם, אני לא יודעת מאוד רחוקה מהגדרות, אבל בדיוק מה שאתם דיברתם לגבי שבת, זה הבנה והתחברות והזדהות מוחלטת עם העובדה שמי שנתן לנו כישרון הוא גם מי שנתן לנו שבת. לכן, וזה ממש, זה מגיע בדיוק מאותו מקור. לכן, זה בעיניי, זה בכלל לא קונפליקט. לא קונפליקט. נכון. כן, לא אתגר. זאת אומרת, זה פשוט לגמרי מתלבש בלבוש טבעי של איש יהודי, כן? מי שנותן, בדיוק מה שאמרת, מי שנותן זה לא ירידה מעשייה, אלא אדרבה, אולי זה מילוי בכוחות האינסופיים שרק שבת יכולה לתת לנו, ומזה אנחנו כבר נוכל ללכת וליצור. תודה רבה על ההערה. אז זה בדיוק סוג הדברים, התשוקה הזאת, את רואה את הלהט שהגברת מדברת. אלכסנדרה היא משוררת רצינית. אז אגב, אני בטוח שבשירה נמצא שירים שעוסקים בזה. כן. אני קשה לי לדמיין עכשיו, את בטוח יותר מכירה ממני, אני לא כזה בקיא, אבל יצירה חזותית, זאת אומרת איזושהי תמונה, פיסול, איור, שעוסקים בזה, או מביאים רגש בעוצמות האלה, כן נתקלתי. אני חייב לומר שאני הופתעתי בשנים האחרונות, ככל שנחשפתי לעולם התרבות החרדי, גם בביקורים פה וגם בכמה מקומות שיצא לי להציץ בחוץ, זה שאתה מצפה בדרך כלל לצורך העניין שיצירה שעוסקת במשפחה חרדית או באישה חרדית או בכל דבר שהוא חרדי בסוף, ואני כן, יש הגדרה אצלי לחרדי לפחות, אנחנו יודעים לזהות חרדי שרואים אותו, ויש לנו 1,200,000 איש שמגדירים את עצמם כחרדים, אז בסוף הם עושים את זה כבר הרבה שנים, אז יש להם בסוף איזושהי תרבות שהיא מאוד מובחנת ומבודלת, ואנחנו רואים את זה גם בסדרות כמו שטיסל שנוצרה פה, וכל מיני דברים כאלה. אז הציפייה בסוף, כזה הפשוטה, שמי שאומר, אוקיי, אנחנו נראה יצירה של
אישה ממוצעת חרדית, שהיא לא מגיעה מעולם התרבות, האמנות, היא על אהבת השם, וכמה היא אוהבת את השם, וכמה היא שמחה לגדל ילדים ולוותר על הקריירה בשביל זה, וכמה... זאת אומרת, זה סוג של יצירות מאוד פשטניות, שלא מגיעות בדרך כלל לעוצמות הרגע שאנחנו שומעים פה. ודווקא כן, אני חייב לומר שהיה פה, אני לפחות בסיורים שלי פה, דיברנו על תערוכה מדהימה שהייתי בה, שהיה בה כמה יצירות שממש ניירו מושגים, כמו מונחים של בית, של משפחה ושל תפיסות, גם תפיסות דתיות. יש לי בראש את הוויז'ן של, את היצירה הזאת של חצאית כפלים, שפתאום מתבררת כאבן, שהיא בעצם באה לסמל את החצאית כפלים הקלאסית של בית יעקב, שזה מונחים חרדים ודאי, אבל, ויש פה תחת המון מרחב לפרשנות והבנה לעולם הפנימי ומה זה בא לומר, והיוצרת סירבה לפרש את זה אפילו, היא אמרה תפרשו את זה בעצמכם, כל אחד ייכנס למקום שלו. רחלי טאובר, נכון. מה המשמעות של הקיבוע הנוקשה הזה, למשהו שהוא רך ומתנפנף. יש יצירה חרדית שיש לך בראש, זאת אומרת, זו יצירה שמשקפת חרדית? תראה, נורית סירקיס בן, דוקטור, הייתה פה ואמרה, והסכמתי איתה, היא חילקה את זה לשלוש חלקים, שלושה. יש את כמו שאמרת, הציורים הקלאסיים, היידישקייט, היודאיקה, ואני לא מזלזלת בזה, זה יכול להיות, זה בא מנאיביות, אני קוראת לזה ילידיות, מאוד מאוד אותנטית, לא מנסה להתחכם, לא מבקשת מעבר מה שנקרא פשוט, ואני חושבת שזה לא בגלל שאין, אלא בגלל שבאמת יש פה משהו אמיתי שזה זה. ויש אנשים כאלה גם בציבור החרדי, ואני מכבדת את זה מאוד, אני לא מזלזלת בזה בכלל. ויש את השלב הנוסף של ציורים שהציבור החרדי נפגש עם המודרנה. העימות, הקונפליקט. כן, ונוצר, עם המודרנה. כן, ונוצר איזשהו, לא תמיד יש קונפליקט, אבל לפעמים יש אפילו השפעות, ואני אומרת אפילו השפעות בלי לדעת שאתה מושפע. וזה גם כן חלק, וזה כאן קצת אומר דרשני. ויש כבר באמת את השלב היותר בשל ובוגר, שגם מסוגל לדבר על הקונפליקטים, מסוגל גם להביא להם פתרונות, שלא חייבים תמיד גם להישאר רק בשאלות, ובקונפליקטים אפשר גם לקבל איזשהו סינתזה בדבר הזה, ולתת איזשהו יצירה שהיא כבר מבושלת יותר, כאילו מביאה את והיא יצירה עצמאית, שהיוצר יוצא מהמקום הפנימי שלו, עבר את המקום הזה של הקונפליקט והשיבת השראות? גם, העיבוד הושלם? זו שאלה טובה, אני חושבת שאנחנו עדיין בדרך, אני אמרתי את זה, אני רואה את זה עדיין, גם שיש לנו הרבה אומנים ויש כבר יותר מוסדות והכל, אנחנו עדיין בדרך. יש איזשהו יוצר, בעולם הכללי אפילו, שהיית אומרת, זה בעיניי מישהו שהגיע לשלב הגבוה יותר? שהיית לוקחת אותו כדוגמה? וואי, זו שאלה טובה. יכול שלב. וואו. טוב, יש כאילו את האמנים שאני פשוט מחבבת אותם באופן אישי, בלי קשר. אני לא יכולה להגיד עכשיו שהם המאסטרפיסים או משהו כזה, אבל באחד מהמחקרים שאני חקרתי, באמת, השקעתי המון שנים מהחיים שלי לחקור ולתת במה לאמנים חרדים, שאין עליהם שום כתיבה, אין אנשים שגם לא אוספים הרבה פעמים את העבודות שלהם, זה משהו מאוד מאוד עצוב, זה דברים שהולכים ונעלמים ומתקלים, ואין להם דורש עדיין. יום אחד כשיהיה לי מוזיאון, אז אני מקווה שיהיה לי גם מקום לאסוף את כולם. ותקציב, לא צריך הרבה תקציב היום. ולתעד אותם, צריך כוח אדם, כן, צריך תקציב. יש לך איזה שם? כן, אז לקחתי, אז כשחקרתי אומן כזה, גיליתי גורם השראה,
שהרבה פעמים לא מספרים עליו, כן? ואתה מגלה אותו באופן עקיף, כי אולי הוא לא בדיוק מתיישב סוציולוגית עם מה שאתה עושה, אז אתה לא רוצה לחשוף את זה. אז באמת הגעתי לאומן מדהים שהפתיע אותי מאוד, אריק בראואר, שגר בווינה, ולדעתי הוא הפספוס הכי גדול של החברה הישראלית. הוא היה ישראלי, גר הרבה שנים בעין הוד, עשה את קסטרה, אבל לא חיבקו אותו פה, ולא נתנו לו מספיק במה, וכל הדברים שלנו נשארו בווינה. ואני מרגישה שהוא לא אדם לא דתי ולא חרדי, אבל מאוד מאוד רוחני. אני חושבת שיש הרבה אומנות ספירטואלית, אומנות רוחנית גלובלית בעולם, שיכולה לתת לנו הרבה השראה ומקור, והיא לא מספיק ידועה, כי הם לא אלה שבאמת תופסים את הבמה, או הם לא מסחריים כל כך, והם באמת הרבה פעמים יושבים ככה מאחורי הקלעים, אבל הם עושים אומנות שאתה מרגיש שאתה יכול לעשות איתם איזשהו תהליך רוחני, כשאתה עומד מולם, ואפילו יצא לי לנסוע, במיוחד הגעתי ביום האחרון, של התערוכת רטרוספקטיבה שלו במוזיאון לאופולד בווינה, זה היה ב-2015, ונפגשתי איתו שמה, ואני חושבת ששנתיים אחר כך הוא נפטר. אז זה באמת היה משהו שהצליח להוציא אותי משלוותי וממה שנקרא מישרי ישבי ביתך. הייתה עוד תמונה של אומנית חב"דניקית עם כאלה. פרמוטים, כן. יודע שעיתון הארץ לקח את זה. נכון, ליאור יטליה מזיג, נכון. זה באמת מרגש, כשאתה מתחיל לראות שמתחיל להיות כאן איזושהי הכרה, ומתחיל להיות פה איזשהו, מה שנקרא, דיאלוג, בין מה שאני עושה פה, אני ספציפית, אבל אולי גם עוד אנשים כמוני, בחברה החרדית, ושזה נוגע פתאום בלב של התרבות הכללית. אני באמת חושבת, והישראלית. אבל יכול להיות שבעצם זרקת פה משהו תוך כדי, ושם אני נתקעתי עם הפרעת קשב, זה שבעצם אומנות חרדית מטבעה, אם היא לא עוסקת בספירטואליות ובעולם הרוח, שזה מחנה משותף כלל אנושי, נגזר עליה להיות נורא גשמית ואולי אפילו קצת שטוחה, בגלל שהיא עוסקת בממד, בסוף חרדיות כממד סוציולוגי של הדברים, ולא בכך הממד הדתי והאמוני, כי זה כמו שסיכמנו כבר, זה יותר עניין אורתודוקסי, זה יותר עניין יהודי כללי, אז בעצם לא נשאר לה לעסוק בהרבה דברים, חוץ מההתנגשויות היומיומיות האלה, בין החצאית כפלים, לבין הרצונות של אותה בת בבוקר שהיא קמה, או בהגבלות הקטנות, ובחוקים הקטנים האלה, ואנחנו לא מצליחים להגיע לממד המאוד עשיר של הרוחניות שהיא נותנת, של הספירטואליות, שהחרדיות ספציפית נותנת. אולי זה קושי כאילו הוא כבר מורכב מדי. זה מעניין, לא חשבתי את זה אף פעם ככה. אני חושבת שכל מגזר מתמודד עם מה שנקרא פרוס וקוס, כאילו עם היתרונות והחסרונות שלו. ואני תמיד שמעתי את זה הרבה מהחוזרים בתשובה, שהשוויתי את זה בדוקטורט לתיאוריה של הגירה, ומהגרים שעוברים מארץ לארץ, יש להם נטייה בהתחלה, בשלב האורות, לראות את הכל מאוד מאוד ורוד, ולהגיד וואו, הגעתי למנוחה ונחלה, ואחר כך עוברים שלבים, ומגלים שגם בחברה החרדית היא לא מושלמת. מפתיע. כן? אתה לא הצגת את עצמך, או שכן? אני גם כן מחפשת. אני לא מעניין, הסיפור פה זה נוח. לא, שמואל דרילמן. תספר קצת כמה מילים צודקות? בסיום. טוב. אנחנו גם מסיימים עוד כמה דקות. אנחנו כבר ממש בסוף. כן. אני אספר. אבל לשמואל אני גם צועדת דרך ארוכה, והוא גם דמות מאוד חשובה בתוך חברה. אני חובב אומנות. ואני מוביל את מגזין קו 400 ליצירה לתרבות חרדית. אינטרנטי. כן. איזה מגזין? קו 400. תעשו 400, קו 400 בגוגל תמצאו. מה זה קו 400? למה קו 400? שזה גם... אתה מפרסם שם אצלך יצירות אומנות כאילו? כן. אנחנו מסקרים. אני אראה לך ציור ותפרסם אותו?
אם תעשה את הארוחה, אני אסקר אותה בשמחה. יצירות ויזואליות. אבל גם טורים של פרשנות וכאלה בשמחה רבה, כן. יש לי דאו. רגע, יצירות ויזואליות זה? משתדלים, מעדיפים. לקראת סיום, שתי שאלות אחרונות, ננסה. מה האתגר הגדול ביותר לדעתך כאוצרת, או מניסיונך, כאוצרת חרדית? של גלריה חרדית, בשכונה חרדית, של אומנות חרדית? וואו. אני כאילו מהשוטף ששוטף אותי, כן, הטכני מאוד תקציבים מוגבלים וכל זה. תקציבים ומבנה, שאנחנו, וואו, מייחלים לו בצורה... אבל ברמה מקצועית. ברמה יותר מקצועית, כן, קולגות. צריך יותר קולגות, אני באמת חושבת שצריך יותר תיאולוגיה, תיאוסופיה, כן, אין מספיק הוגים בתחום הזה של אומנות, של אסתטיקה ויהדות ביחד, ובמיוחד מה שקורה עכשיו, לי זה מאוד מאוד חסר. אני מרגישה גם שכחוקרת אני יותר מתעסקת בתופעות, יותר קל לי לברוח לסוציולוגי, כמו שאנחנו שומעים הרבה, אבל לרדת ממש לשורש הדברים, אין מספיק כלים. והוא חסר לי, ואני חושבת שצריך לפתח פה שיח, ויש איזה חלום כזה לעשות פה איזה בית מדרש כזה, של אומנות שדן וחושף דברים. אני גם חושבת שחלק אני מקווה, אני מאמינה, אני רוצה להאמין, בשליחות שלי, כן, בתחום האומנות, זה שאנחנו יכולים לתקן או לחדש חידושי תורה אפילו, שעדיין נסתרים, והדור שלנו והדורות הבאים יהיה להם יותר קל. לזה התכוונתי. לגלות אותם, נכון, אתה צודק. אבל אני אגיד שיש לי קצת תסכול, אני מרגישה שעדיין אין מספיק שפה, אין מספיק כלים, אין מספיק תיאוריות, ואתה מנסה לגרד פה, מנסה לגרד שם את החלון זכוכית, את האבק מחלון הזכוכית, ואתה מדי פעם מקבל הבלחות, אבל זה לא משהו שהוא מספיק נהיר. ואני לא אגיד לך שלפעמים אין לי איסורי מצפון, מה אני עוסקת בדבר הכל כך חזותי הזה, ואולי אפילו שולי, והוא מאוד מפתה גם. זה עולם של פיתוי מאוד מאוד חזק היום ודומיננטי, במיוחד במאה ה-21, שאנחנו מוצפים בזה, ולא סתם, יש לנו ממש ניסיון מאוד גדול בדור הזה, לעמוד מול זה, ואיך אתה מצליח לא להתבלבל, מה שנקרא, אתה רואה בהגיעך אל אבני, איך זה נקרא, מים, אבני שיש לבנות, אל תתבלבל ותאמר מים. ואני לא אגיד לך שאני לא לפעמים אומרת לעצמי, איך אני כל כך הרבה זמן מהחיים שלי, ואולי אני צריכה לעשות חשבון נפש עם עצמי, וכל פעם אני אומרת, אבל אנחנו צריכים פה למצוא את הדבר המיוחד הזה, זה כאילו הניסיון הזה של הדור. הדבר הזה שחסר בעצם כמובן לאתגר האישי, ואנחנו לא גם מגיעים לימים נוראים, שזה גם נושא מעניין בפני עצמו, אבל חסר בעצם לא רק אומנים חרדים, אלא גם כן אנשים שעוסקים בשדה התרבות החרדי. כן. ברמה מקצועית, מתעניינים, אין פה השדה קצת ריק. או פילוסופית, ואפילו אין מספיק רבנים או מחקרים שנדרשים לזה ושמים על זה קצת את ההתעסקות. אוקיי, לסיום, אז לסיום, כדי לעזור לשדה הזה לפרוח, טיפ אחד שלך לאומן חרדי שרוצה לעשות את הצעדים שלו קדימה. וואו. אולי אפילו להתקבל לגלריית המקלט יום אחד. זה דווקא יחסית פשוט, כן? אני באמת חשוב לי שהגלריה הזאת תהיה גם בית, היא לא רק איזה קובייה לבנה במגדל השן. זה באמת, זה גם כן משהו שמאוד הימישי, ונותן כאן איזשהו מודל שהוא בתוך הקהילה, ומצד שני גם מושך למשהו מאוד איכותי. טיפ. זהו, זה בדיוק בחלק מהקונפליקט, מצד אחד באמת קצת ללמוד, קצת לראות מה קורה בעולם הכללי. הרבה פעמים אני מוצאת שהאומנים מגיעים והם ממש ממש מלאים בעצמם, הם עושים אפילו דברים ואין להם מושג
שהם ראו את זה פעם אולי והם הושפעו, או שממש עושים העתק הדבק של מישהו שעושה את זה כבר בעולם הכללי. אז זה באמת קצת נאיביות וצריך טיפה, מה שנקרא, לפתוח את היריעה. וללמוד. כן, ללמוד, יש הרבה בקטעים האלה של, אני כבר יודע הכל, מה אתם יכולים לחדש לי, יש את התפיסה זה הזאת. בדרך כלל סימן של מי שעוד לא התחיל ללמוד. כן. טוב. נכון. תודה רבה, נועה. שמחה באמת עשינו פה רבה. פיילוט קצת בתנאים קשוחים, ואני אשמח לראות איך זה יתקבל. אם אמרת על קובייה לבנה מגדל השן, אז אמנם המבנה פה מרגיש קובייה לבנה, ואנחנו בתוך הצד הפנימי שלו. קובייה זה אפורה. הבית של הקובייה. קוביית בטון. אבל אנחנו בהחלט רואים פה את הצד הפנימי של הקובייה, וזה אני חושב ההזדמנות של כולנו, וזה כיף בלעבוד. כן. היא האור פה. זה הכיף בלעבוד בדרך כלל בגלריה ובעבודה מולך. באמת הצלחת לייצר פה איזשהו בית, וזה ייחודי. יש שם שפע? כן. כן. אז אנחנו היינו במפגש פתיחה של סדרת יוצר האדם, מפגש ראשון מתוך 7 בעונה הנוכחית. המפגשים הבאים שלנו יעסקו גם בשיחות אישיות עם יוצרים, משתדלים כמובן עם האספקט החרדי, למרות שלא הצלחנו להגיע להסכמה מה זה ההגדרה, בדרך כלל זה בימי שלישי לדעתי, אבל הכל מפורסם בעמוד הפייסבוק. יש חלק בימי שני, יש גיוון, יש הכל בעמוד הפייסבוק של הגלריה וקו 400, ויש גם כמה ממש מעניינים, הכל מעניין, אבל יש גם כן איזשהו מופע מעניין בהמשך, של לנשים. סוניה לנשים בלבד, אבל יש גם מופעים, אין לנו לגברים חלוצת בלבד, התיאטרון. אבל יש גם כמה אנשים מעניינים. אז אתם מוזמנים לעקוב אחרינו, ואנחנו נשתדל לעדכן גם בהמשך. רציתי להגיד לך תודה שמואל, כי אני לא רגילה בדרך כלל להיות על הכיסא הזה היה של קשה השאלות. לשכנע. היה קשה לשכנע ממש, אני הייתה רגילה לחקור ולהסתכל על אחרים, ופתאום עשית לי רטרוספקטיבה, ואני חייבת להגיד לך ששכחתי להגיד את סיפור, שאלת אותי לפני כן, שלחת לי ספוילר היום בצהריים, מה הביא אותך בעצם לעולם האמנות, ואמרתי שאני כל הזמן חיה בקונפליקט הזה, אז רק אספר שבאמת הלכתי ללמוד הוראה והוראת התנ"ך ויהדות, וחשבתי שאני ממש שם, ופתאום אני חוויתי איזשהו טלטלה, ממש טלטלה, שלא הצלחתי להתרכז בשום דבר שלמדתי, זה היה בערך בגיל 20, ולא הבנתי מה עובר עליי, וממש הרגשתי שלוקחים אותי בציציות ראשי, אבל לכאורה, כן, מעולם היהדות אל תוך עולם האמנות, ואז באמת חיפשתי מקום שלומדים שם, והתגלגלתי למכללת אמונה ולרב טוביה כץ, שנפטר השנה, והוא הסכים לקבל אותי באמצע השנה, וכאילו כשאתה חווה את זה בעצמך, את המקום, את הקונפליקט הזה ואת המקום הרוחני הזה, אז אני מרגישה שיש לי יותר כלים גם להגיע, ולא רק לחקור כמשהו מאוד שכלי מהצד, אלא בעצם להבין הרבה יותר לעומק את היצירה הזאת. טוב, לפחות לפי הרמב"ם זכית להרגיש התגלות, נבואה, דרגה ראשונה בנבואה, או בדרך לנבואה. הלוואי. ותודה, ממש תודה, תודה גם לכם, שתחתם שתפתם. אז באמת תעקבו אחרינו בפייסבוק. פייסבוק, באינסטגרם, כל מקום שאפשר. כן.